גילי כהן, הפרסום הראשון הוא שלך, כתבתנו המדינית כבר שם, בשלב ההקמה. נכון, אז מדובר בעצם בכוח, בהוראת איראן שנמצא בשלבי הקמה בשלב הזה. הוראה והנחיה איראנית להקים כוח של חמאס מזוהה עם חמאס של פלסטינים שיפעלו מסוריה כנגד ישראל ואולי אף יוכלו לראות רקטות לשטח הארץ. מדובר בעצם בניסיון של איראן ושל חמאס להפעיל יותר לחץ על ישראל בשעת חירום, בשעת מלחמה. כלומר, לא רק מנהרות משטח רצועת עזה וגם לא רק התבססות כפי שזיהו בישראל בדרום לבנון של חמאס, אלא גם כוח פלסטיני שיפעל מסוריה ויוכל בעצם לאיים על שטח ישראל, יוכל לאיים על יישובי הצפון. כל זה בהוראת איראן כדי בעצם לאיים על ישראל יותר במלחמה הבאה. תושבים מקומיים או יצאו מהרצועה? הם ככל הנראה תושבים מקומיים, הפלסטינים, אבל אנחנו לא יודעים את כל הפרטים בשביל לומר מה זהותם של האנשים. הם בכל אופן אנשים שמזוהים עם חמאס ופועלים בסוריה כנגד ישראל. גילי כהן, תודה רבה לך. חמאס בצפון, זה הפרסום שלך.